שלום. ברוכים הבאים. לי קוראים דניאל. ולי קוראים עינב. היום באנו ללמד אתכם משחק שקשור לשבועות. אז איך משחקים את המשחק? אתה רוצה לספר לנו קודם כל את השמות של החג? חג מתן תורה, חג הקציר, חג ביקורים וחג שבועות. אז מה צריך בשביל המשחק? קודם לכתוב את האות הפותחת. של כל אחד מהשמות של החג, נכון? אז הראשון חג מתן תורה. מתחיל מם. אז מצאנו קובייה נהדרת בקופסת המשחקים בגן, ואנחנו ממש נכתוב על כל פאה אות אחרת. מם של מה? של הצליל מה? קוף קופסה. קוף קופסה וקוף מה? איך אמרנו לחג הזה? חג הקציר. קציר, נכון? אז זה קוף קציר. יפה. עכשיו, חג ביקורים. מתחיל בבית. ואיזה צליל זה? ביקורים? מתחיל באיזה צליל אבל? ביקורים. בי, נכון, בבי. צליל בי. יופי. ושאר לנו עוד מקום? חג שבועות של שין. שין שבועות. רואים? יפה. עכשיו מה עושים? תסביר מה צריך לעשות. יש לנו פה עוד שתי קצוות. אז יש לנו עוד שתי פאות, אז אנחנו יכולים לכתוב איזה אותיות שאנחנו רוצים. איזה אותיות אתה רוצה? עוד שין? שין עשיתי. למה בחרת דווקא את השין? זה בא לי. אוקיי. ואחר בא לי את קוף. קוף של חג הקציר, מצוין. מעולה, תראה לנו את הקובייה. וואו. עכשיו תראה להם את הלוח שיש לנו. אנחנו נוכל. תראה להם את הלוח שיש לנו. לוח של לוטו של צליל פותח. אז עכשיו יש לנו גם פה קלפים וכרטיסיות, נכון? מה צריך לעשות? תלמד אותנו איך צריך לשחק במשחק. קודם מתחילים את הקובייה. כן. תדגים לנו. שין. ואז אני צריך למשום משהו שמתחיל בשע. משהו שמתחיל בצליל שע. אז בבקשה, יש לנו פה תמונות שהכנו מראש. שלגון. שלגון מתחת לשע. ככה אפשר לגזור ולהדביק כל מיני מילים. קוף. שמתחילות בצלילים. קוף. מתחיל בקה. מה מתחיל בקה? שיש לנו כאן, בואו נראה מה יש לנו. יש לנו בקתה. בקתה מתחיל בקה. הלו. מה מתחיל בקה? קטר מתחיל בקה. קטר מתחיל בקה. בואי נראה מה עכשיו. מה יצא לך? מם, איזה צליל אבל? מתן תורה. מה מתחיל במה? מה מתחיל במה? מה, תסתכל פה כל מיני דברים במה. במרבד, יפה מאוד. אני לא יודעת אם כולם יודעים שקוראים לזה גם מרבד. עוד צליל קה. אולי משהו שמניחים בתוכו עפרונות. קלמר. אז מה אתה חושב שכדאי להם לעשות? אם אין להם את המשחק הזה, איך הם יכולים לעשות אותו, דניאל? להכין אותו. איך מכינים? תתן לנו רעיון איך מכינים אותו. לוקחים דף. כן. מניילנים אותו. מחלקים אותו שורות וריבועים. נכון. תראה להם. ומדפיסים תמונה. שקשורה שבועות. וגוזרים תמונות שמתחילות בצלילים שמתאימים. ואז לוקחים קובייה ומציירים אליה. היה לנו ממש כיף ללמד אתכם את המשחק. ביי. ביי ביי.